כדי לסרוג עמוד משולש, אני עולה שלוש עיני שרשרת, כגובה תפר של עמוד משולש, מסובבת את העבודה, לא סורגת לתוך הראש הראשון, מאחר ושלושת עיני השרשרת משמשים כתפר ראשון, אני מלפפת פעמיים חוט מסביב למסרגה, נכנסת עם המסרגה מתחת לראש הבא, מתחת לשתי חוטים, מלפפת חוט ומושכת דרך הראש, ועכשיו יש לי ארבע לולאות על המסרגה. בתפר עמוד משולש, כל פעם סוגרים שתי לולאות שלוש פעמים. אני מלפפת חוט על המסרגה, עוברת דרך שתי לולאות פעם ראשונה, מלפפת חוט, סוגרת שתי לולאות פעם שנייה, מלפפת חוט, סוגרת שתי לולאות פעם שלישית. יש לי תפר אחד שמורכב מעיני שרשרת ותפר אחד שמורכב מעמוד משולש. אני עוברת לתפר הבא. מלפפת פעמיים חוט מסביב למסרגה, נכנסת לראש הבא, מלפפת חוט ומושכת, מלפפת חוט על המסרגה, סוגרת שתי לולאות, מלפפת חוט על המסרגה, סוגרת שתי לולאות פעם שנייה, מלפפת חוט על המסרגה, סוגרת שתי לולאות פעם שלישית, מלפפת פעמיים, נכנסת עם המסרגה לראש הבא, מלפפת חוט ומושכת, מלפפת סוגרת שתיים, מלפפת סוגרת שתיים, מלפפת סוגרת שתיים. שימו לב שאתם מגיעים לסוף השורה. בשורה הקודמת, כשהתחלתם תפר אחד בשלוש עיני שרשרת, שימו לב לא לפספס אותו, אחרת העבודה שלכם תתעוות. צריך לסרוג לתוך העין השלישית העליונה, להיכנס מתחת לשתי חוטים, ללפף חוט על המסרגה ולסיים סריגה של עמוד. הדרך הטובה ביותר לא לפספס את התפרים שנוצרו מעיני השרשרת זה פשוט לספור לאורך הסריגה את התפרים. וכך סורגים עמוד משולש.